אחד, צעד אחד. עכשיו, בלי לשנות כלום, אנחנו הולכים לצד השני, והסרגל של המסוע משמש לנו בתור סטופר. שתיים. נכון. נקסט. איפה העצים? זה אלה, לא חתכת, כל אלה חתכת כבר? כן. אז הנה האחרון. האחרון. בבקשה. זה אל הזבל. מסור מקיטה. לא טעית. אחד. בלי לשנות כלום. כן? שתיים. חסכוני. את הרביעה הזאת לסלק. לשים.